תשמע, אם אני חוזר רגע לנושא הקודם. אוקיי, נכון. אני אומר, חברים הכי טובים, ככל שמתבגרים מישהו יותר חברים הכי טובים, זה לא שיש עכשיו איזה טייטל מיוחד, כן, אתה אומר כאילו לא צריך להגיד את זה, יודעים את זה, נכון? כאילו, נגיד חלק מהאנשים שיסתכלו על שלנו, יגידו, אלה חברים הכי טובים. כן, אולי, לא יודע, כן, יש אנשים כאלה. כאילו, אני יודע שאף פעם לא אמרנו את זה. לא אמרנו, אבל בסדר. אבל אתה יודע, בגלל שאנחנו חברים הכי טובים. אתה יודע מה, אני חושב שאתה צודק, אנחנו לא באמת צריכים לעשות שיחה אם אנחנו חברים הכי טובים או לא, כי זה באמת לא משנה. אבל אנחנו כן, לא? תשמע, יש לי המון חברים הכי טובים. למה אתה מתחמק מהשאלה? אני לא מתחמק מהשאלה, אני בסך הכל אומר. כאילו סבבה, יש את גיא, ששולח לך פוסטים באינסטגרם נכון כל הזמן, ואותו אתה מכיר כמה, 6 שנים? 6 שנים, זה הרבה. שזה הרבה זמן, אבל כמה שנים אנחנו מכירים? מאז התיכון. 10 שנים, זה הרבה זמן. זה חברים הכי טובים, אתה מסכים איתי? כן, אני פשוט לא כאילו... אז למה אתה לא אומר את זה? פשוט תגיד שאני החבר הכי טוב שלך, וזהו. תרגע. אתה יודע, אני חשבתי שבאמת החברות שלנו חזקה. היא חזקה, אני לא אומר שלא. באמת אני חשבתי, אתה זוכר שהייתי שם בשבילך? שאתה היית מסטול מת על הגג והקטע? בלי הפסקה. אפיק, אנשים מקשיבים לזה. אחי, אני באתי במיוחד. הגעתי ב2 בבוקר, ועשיתי לך סכמח והרמתי אותך. אבל זה כי אתה יצאת לעזור. כי זה מה שחברים הכי טובים עושים. בסדר. הם עוזרים אחד לשני, נכון? בסדר, תגיד הכל בסדר איתך. פשוט תגיד את זה. אחי, אתה יכול להגיד שאנחנו חברים הכי טובים, זה בסדר. אוקיי, אוקיי, בסדר. אתה החבר הכי טוב שלי. באמת? כן. וואו, אחי, אתה גם החבר הכי טוב שלי, אתה יודע את זה. בוא אנחנו יכולים לעשות שרשראות כאלה, או צמידים, של חצאי לב כאלה שרשום עליהם, שאנשים יראו, חברים הכי טובים אנחנו, לא אתם. אוקיי, אנחנו מבוגרים, אני לא חושב שאנחנו צריכים להגזים, זה... נדבר על זה אחר כך, בסטי. אל תקרא לי בסטי. אתה מתבייש בי? כן.